e nella Wrack Walker. Boh, la bocca Seder, Silicon Shell Dragon. בוא נראה אם אתה יודע לבד. תשתחרר לבד. או, אחלה לברק, אבל זה לא הכיוון הנכון. או, מתעשת. אין על סיליקון של דרגו. לברקצ'וק, בוקר טוב לברקצ'וק. בסדר, סיליקון של דרגון, לברקצ'וק חביב קטן, איך לזכות. חילה על קון קטן על התיק. MS, עבודות יד, כיף לדוג איתה. הנה לברק, סיליקון של דרגון. חלילן, וואו, מי אלת הבאת אותו? הוא בא טובה. כן. קרטור לברק על הקטיקט.